שלום, ברוכים הבאים לסיגור שלי קצת על המצלמה, איך לחבר אביזרים, קצת מידע למתחילים. אוקיי, אז קודם כל איך בעצם פותחים את הקייס. פה יש לנו צ'ופצ'יק כזה, מזיזים אותו כיוון ימינה ומושכים מכאן. ובעצם הקייס נפתח. נשים את המצלמה. ככה נראית ללא הקייס. אוקיי. איך מדליקים בעצם? פה יש לנו כפתור של ההדלקה, לוחצים עליו והיא עולה לנו. אוקיי, עכשיו ילדנו, באים במצב וידאו, אנחנו רואים את המצב שהוא כאן, שזה על וידאו, כמה שעות נשאר לנו להסריד בעצם. פה אנחנו רואים את התאריך, הוא לא מעודכן, שעה. פה למעלה אנחנו רואים בעצם את הגרף, את האיחוד, את הרזולוציה, FPS. פה רשום לנו off, זה בעצם ההקלטה המחזורית. אני אחרי זה אסביר על זה. כאן יש לנו סימן של מיקרופון, זה אומר שזה מקליט גם את הסאונד. כאן סימן של המצלמה. אז איך בעצם עוברים למצב צילום? שוב, לחיצה על הכפתור הזה וזה עבר לנו למצב צילום. כאן שוב אנחנו רואים את הרזולוציה, את המגה פיקסל. כאן עוד הגדרות נוספות שאני אעבור עליהן בהמשך. כאן זה הטיימר, כמה תמונות נשאר לנו. כאן זה הסימן של הכרטיס זיכרון. איך עוברים לתמונות? שוב, לחיצה כאן ויש לנו כאן תמונות. איך אני עובר להגדרות? עוד פעם לחיצה. אוקיי, אז עכשיו נעבור להגדרה הגדרה. כאן זה הרזולוציה של הוידאו. ניכנס, נראה 1080, זה אומר Full HD. פה הרזולוציה 1920x1080. רזולוציה אחת למטה, 720p זה HD, 60fps. יש לנו גם של 30fps. והרזולוציות האחרות שלא מעניינות אותנו. 60fps זה בעצם טוב לצילום דברים שהם מאוד מאוד מהירים, זה תופס הרבה יותר פרטים. אוקיי, רק בטעות יצאתי, נחזור לזה שוב. עוד דבר שלא אמרתי, איך בעצם מסריטים. אז לוחצים כאן, אני אלך להסריטה, לוחצים על כפתור האוקיי וזה מתחיל להסריט לנו. אנחנו רואים כאן, אנחנו רואים פה מעבב לנו הלד הכחול. איך עוצרים? שוב לחיצה על האוקיי וזה נעצר. עכשיו בתמונה אותו דבר, כאשר זה על מצב רגיל פשוט לחיצה, כאשר זה על מצב טיימר אנחנו לוחצים, זה ייתן לנו לפי הזמן שהגדרנו תמונה. איך עוצרים? עוד לחיצה ועצרנו. ניכנס שוב להגדרות. הקלטה מחזורית, מה שאמרתי שיש את הסימן כל 3, 5, 10 דקות שייתן לנו סרטון חדש. HDR זה, יש לנו שני מצבים, או כבוי או פעיל. בעצם HDR זה מבליט את מה שאנחנו לא יכולים לראות, את מה שאנחנו פחות רואים. זה טוב למקומות חשוכים. גילוי תנועה, מתחיל לצלם כאשר הוא רואה תנועה. אודיו, האם להקליט אודיו או לא להקליט אודיו בסרטונים, הטבעת תאריך, כבוי או פועל. פועל זה יראה לנו בכל התמונות והסרטונים בצד את השעה והתאריך. מצב לחידה, פה זה הטיימר, יש לנו 3, 5 שניות, 10 שניות, 20 שניות. או בודד, שזה תמונה רגילה בלחיצת כפתור, אני אוהב לשים 3 שניות. גודל התמונה, המולד זה 2 מגה פיקסל, זה Full HD וזה מראה לנו זווית רחבה. הכי הרבה זה 12 מגה פיקסל, 4032x3024. אני לא ראיתי הבדל בתמונות, חוץ מזה שזה פחות רחב. איכות, חסכוני, רגיל או עדין. עדין זה בעצם הדין, רגיל זה באמצע וחסכוני. שים לנו עדין. חדות,
רגיל, רקוט ומודגש. מודגש זה בעצם מראה לנו מאוד מאוד תמונה חדה. רגיל זה תמונות רגילות, רקוט זה יראה לנו טיפה מטושטש. איזון, בלנס, אוטומטי, אור יום, מעונן, אורית ליבון, הכל תלוי בעצם בתמונה שאנחנו מצלמים. ממליץ להשאיר על אוטומטי. צבע, עוד בצבע, שחור לבן, חום, איזו. זה בעצם ליותר מתקדמים, תלוי בה, זה בעצם החשיפה. גם כאן חשיפה, באיזו מומלץ להשאיר על אוטומטי. זיהוי פנים, כבוי, זיהוי פנים, זיהוי חיוך, כל מיני שטויות שיש. מייצב תמונה, זה רק בתמונה עובד, לא פועל בווידאו. תצוגה מהירה, זאת אומרת שאם אתם מצלמים עכשיו סרטון, תמונה, ואתם עושים 2 שניות, זה יראה לכם אחרי התצלום את התמונה. ושפה, נעבור על השפות, שפה עברית, לא יודע, לא יודע, רוסית, איטלקית, גרמנית, פולנית, ספרדית, צרפתית, אנגלית ופורטוגזית. שיר על עברית, תאריך וזמן, שוב לכוון הכל, אין פה יותר מדי. כיבוי אוטומטי, אחרי שאין שימוש לאחר כמה זמן. צליל בחירה, נראה לכם דוגמה, פועל, יש את הצליל הזה, נכבה אותו. מצב טבעי, שומר מסך לאחר דקה, 3 דקות או 5 דקות, המסך יהיה שחור, ורק בלחיצת כפתור הוא יסתדר לנו, תדר, אני לא ניכנס לזה. סובב זה בעצם אם אתם מצלמים הפוך, אתם צריכים לשים על מצב סובב פועל. מצב רכב זה בעצם כל הזמן שתהיה אנרגיה לסוללה, זאת אומרת שהוא מחובר למצת. ברגע שתתניעו את הרכב זה יתחיל לצלם, שתכבו זה יפסיק לצלם. סיסמה לווי-פיי, מחיקה של תמונות או הכל, פירמוט גם כן אותו דבר, גדרות מפעל, לא ניכנס, זה לשחזר. והגרסה הזאת היא הגרסה שיש לי. זהו כעיקרון בהגדרות אל תוך המצלמה. שוב 12 מגה פיקסל מצלמת פול אג' די. עכשיו נלך לאפליקציה ולווי-פיי. אז אני אתחבר לווי-פיי. קודם כל נפעיל את ה-Wi-Fi כאן בכפתור הזה, יש לנו סימן של Wi-Fi, נלחץ עליו. תחבר לנו, אוקיי, רשום לנו Connected, ניכנס אל האפליקציה. נבחר במצלמה. אוקיי, אז כאן כרגע אנחנו על מצב וידאו, יש לנו גם מצב מצלמה, תמונות, פה זה הגדרות, כמו שראינו אנחנו יכולים גם להיכנס דרך הטלפון. כאן זה הגלריה בעצם, אז יש לנו, אנחנו יכולים למחוק דרך האפליקציה, לראות את התמונות, את הסרטונים. האייפון תומך בסרטונים, באנדרואיד תורידו אפליקציה שנקראת MX Player ואז תוכלו לראות את הסרטונים שצילמתם. שוב אפשר למחוק, להוריד אותם, לראות אותם. זה על האפליקציה. עכשיו קצת דברים טכניים. איך אני בעצם מכבה את המצלמה? שוב לוחץ כאן לחיצה ארוכה והיא מתחבאת לנו, עכשיו היא כבויה. אוקיי, אז את האפליקציה הראיתי, אני אראה לכם גם איך היא נראית במרקטס. רושמים HJCAM HD. וזו האפליקציה, היא תופיע לכם ראשונה, תתקינו אותה. אוקיי, אז איך בעצם אני מחליף את הסוללה?
יש לנו כאן כלי, כפתור כזה, נזיז אותו והמכסה יקפוץ לנו. את החוט להשאיר אותו כאן ככה, ופשוט מושכים אותו ומחזירים. ככה בעצם אנחנו נחליף סוללה, שיהיה קליק שמכניסים את הסוללה וסוגרים. איך אני בעצם מחליף דלת לקייס? קודם כל אני פותח ופשוט את הדלת מושך החוצה ומביא את הדלת השנייה עם הפתחים. לשים לב, יש כאן פתחים לשמיעה טובה יותר. שיהיה קליק וזה נכנס. נכנס את המצלמה, איך אני בעצם מחבר אותה לחצובה לדוגמה, או לכל אביזר אחר. פשוט מסובב, פשוט מאוד, אין יותר פשוט מזה, כמובן עם המתאם המתאים. והכל מחוברת, כמובן צריך לאזן אותה, אותו דבר למוט. יש לי כאן מוט, פשוט מחבר אותו. וזה מחובר, אין שום בעיה. איך בעצם אני מחבר אותה למחשב? אז אנחנו כאן כמובן מקבלים כבל מתאים, זה כבל מיקרו USB, הוא מתאים גם לכל הטלפונים כיום כמעט של אנדרואיד, הרוב באים איתו. מחברים כאן בצד, מחבר למחשב. מופיע לנו מה אנחנו רוצים, קונן נשלף או מצלמת מחשב. נבחר בקונן נשלף פה בכפתור OK. אוקיי, אז לאחר שחיברנו ייפתח לנו החלון הבא, נלחץ Open Folder. כאן יש לנו DCIM, נבחר או תמונות או סרטונים. יש לנו את הסרטונים שצילמנו, פוטו, יהיה לנו את כל התמונות שצילמנו. פשוט נעביר אותם לשולחן העבודה או לתיקייה שנבחר. זה הסיפור, אותו דבר למחוק, פשוט מוחקים דרך המחשב, אין יותר פשוט מזה. זה הכל לגבי הדבר הבא, איך מחברים למחשב ומעבירים תמונות למי ששאל אותי. זה היה הסיכור לכל מי שביקש קצת הסבר על המצלמה. מקווה שאהבתם, וכל שאלות, בקשות, מענות, אתם מוזמנים לפנות אליי באימייל או ביוטיוב בתגובות למטה, לעשות לייקים, להיכנס לקבוצה בפייסבוק, ועכשיו גם פתחנו פורום, אתם מוזמנים להירשם. שאלות, הכל יש שם, תשובות, לינקייה, שאלות, חוקים, כל דבר מופיע שמה. מוזמנים לפרסם מחירות אם אתם צריכים למכור את המצלמה שלכם, אם אתם מעוניינים לקנות, כל דבר יש לכם שמה, צוות מצוין. אז תודה רבה לכל מי שצפה בסרטון, וניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.